אוקיי, בוקר טוב, אנחנו בפתיחת היום. גרמנים גם באיטליה נערכים כמו גרמנים. יש כבר תכונה למטה, רוכבים נאספים. גם אצלנו ההכנות בעיצומן, קמנו מוקדם, נערכנו. איציק עושה מתיחות. יש עוד 40 דקות עד הזינוק. עוד חצי שעה לזינוק, ואיציק כמו שאתם רואים דרוך ונצור, עושה מתיחות במיטה. הוא פורץ בעלייה. זה הסרפנטינות למטה שעברנו בינתיים. זה רק ההתחלה של היום. הרים מדהימים יש פה. פה רואים את מעברי הדולומיטים. זה המעבר הראשון שם למעלה, אליו אנחנו מטפסים. זאת העלייה הראשונה של היום השני. 25 קילומטרים על הפתיחה. מטפסים, עכשיו אנחנו בגובה של בערך 2,300 מטר. רואים פה את הטיפוס, את השיירה של הרוכבים. יום מדהים. נבינו איפה אנחנו רוכבים. מדהים. סע קדימה, נתעלם אותך. וואי, תראו איפה אנחנו רוכבים. חיים יפים. ככה הם נראים, וזו הפעם האחרונה שנראה אותם. הם נראים כמונו. זה בסדר, הם שפניים, הכל רגיל. הם נראים כמונו. All I wanna do is bicycle. I want to ride my bicycle. טרנס-אלפ היום השלישי. איזק בן בניסטי from Israel. He's going to make his move. He doesn't seem tired at all. It's amazing. Bicycle, bicycle, bicycle. After a big season, Isaac is given a big season here, and he's going to break through. Come on, Isaac.